שלום חברים ולקוחות יקרים. שוב אנחנו נפגשים, שוב אני שמח לשמוע שאתם נהנים מהסרטונים ואני מקווה שזה כך יימשך. היום נדבר על הצייר החשוב אריק ונטורה. אריק נולד בשנת 1964 בישראל. ביצירות שלו ונטורה נותן דרור חופש לדמיון, דמיון חסר גבולות. הנוף הניבט מיצירותיו מעוגן בעולם חווייתי אקספרסיבי, עולם של חלום, עולם של ילד. העבודות שלו מאופיינות בשפה פיגורטיבית פרטית המבוססת על התבוננות פנימה אל נבחי הנשמה הנקשרים אל מחוזות הנסתר. כן, ממש כך. היצירות שלו קושרות בין זיקה אישית רגשית לאדמה ולנופי המקום, לאווירה של ארץ ישראל הישנה והטובה, תוך כדי הטמעה של חוויות אישיות מתוך מסלול חייו, החיבור העמוק לילדי ולנאיבי. הוא מביע בזה ביטוי בפנטזיה האישית והאסוציאטיבית שלו, שמקורן בזיכרון ובדמיון האישי. המציאות החדשה המתהווה ביצירות האלו קוראת דרור לצורות ולצבעים, להבעה חופשית נטולת מגבלות, תוך כדי שהוא שומר לאורך השנים על כתב יד אופייני המייחד את יצירותיו ומשמש לו כלי ביטוי בלתי אמצעי. וחלק ממה שאני הקראתי לכם הוא מתוך מאמרה של דניאלה תלמור, סרט שעצרה תערוכה שלו בספטמבר 2015. אומר אריק, התהליך של העבודה שלי מתחיל בצורה חופשית ואקספרסיבית בשכבות רבות של צבע וטקסטורה. לאחר מכן זה הופך למעין מעיין של מלאכת הרכבה של פאזל, שנע לאורך, לרוחב ולעומק ומורכב מדימויים. ישנם דימויים כאלה, ישנם כתמים אחרים וישנם פיגורות, עד למציאת המבנה הנכון, אם אפשר לומר, והמאזן. אריק למד רישום וציור אצל האומנים יהודה פרובוכאי, אצל מנחם מזרחי ואצל נורה פרנקל. הוא הציג בתערוכות רבות בארץ ובעולם, והיצירות שלו נמצאות באוספים רבים וחשובים. אני מאחל לכם שתמשיכו ליהנות מהחיים, שתהנו מאומנות בכלל, מהיצירות של אריק ונטורה בפרט, ושיהיה לכם כיף.